קורין ובר נפרדות מכם, קבוצת דובדבן, סוף שנה. נפרדות מכם, איך עבר הזמן, יא עולה אשחרת, התרגלתי כבר מזמן, מדברות אמרית ורוסית כמובן, זה מבלת שהיא שומעת כל הזמן, דובדבן ון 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 ון, הקבוצה הכי טובה זה ידוע כבר מזמן, קורין ובר בר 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 בר, אנחנו השינשיניות הכי טובות בפר, סקר קר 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 קר, הכלב שלנו הקמע של הכפר, דובדבן ון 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 ון, הקבוצה הכי טובה, מחזיקים פה את הכפר, תמיד בחדר צוות הכי כיף לי, הפאזלים קבוע כבר בלוז שלי, הארי פוטר חג השיג לא שוכחים, קרב קראת במועדון עושים חיים, תמיד בחדר אוכל כולם מקנים, יושבים ביחד מגובשים, ריסים וציפורניים איזה כיף לי, ואח במועדון במזכיתי, אז קבוצה דובדבן התאהבנו כבר מזמן, אתם תהיו בליבנו לעולם, יציאות קבוצתיות קורות פה כל הזמן, גלידה, באולינג וקנן כמובן, דובדבן ון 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 ון, הקבוצה הכי טובה זה ידוע כבר מזמן, קורין ובר בר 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 בר, אנחנו השינשיניות הכי טובות בפר, סקר קר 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 קר, הכלב שלנו הקמע של הכפר, דובדבן ון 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 ון, הקבוצה הכי טובה, מחזיקים פה את הכפר, אז בבי וליאן תודה על שנה, בצוות דובדבן יש רמה, חניכים שלנו יעלו פה את הכפר, קורין ובר אוהבות לעולם, עדי, חזיזה, ליאון, סמיר, מוריאל, ישראל, ליאל, אלכס, נועה, עליזה, אוריאן, לינוי, חן, נויה, מעיין, אריק, מיכל, גלב, נתן, מעיין, אמילי, אדליה, תמר, עדן, ליאם ושירה.